אז אם אנחנו כבר פה, אז מהי גיאומטריה מקודשת בעצם? המחקר שלי הוביל אותי להבנה שגיאומטריה מקודשת היא שפה ויזואלית של צורות ותבניות על, אשר מראות לנו כיצד היקום וכל אשר בו, ללא יוצא מן הכלל, מתהווה ובא לידי קיום על ידי עקרונות גיאומטריים זהים, שבאים לידי ביטוי דרך מערכות יחסים בין צורה, פרופורציה והרמוניה. העידן העכשווי הוא תקופה כל כך מרגשת. אנחנו נמצאות ונמצאים בעיצומו של שינוי רדיקלי של התפתחות טכנולוגית, חברתית ורוחנית מואצת בכל תחומי החיים. האופן שבו אנחנו מנווטים את המסע שלנו, הערכים שמעצבים את קבלת ההחלטות שלנו, משפיעים ברגע זה על כל החיים על פני האדמה ועל הדורות הבאים. מוטלת עלינו כיום אחריות עצומה יותר מכל דור לפנינו. שפת הגיאומטריה המקודשת מעניקה לנו תפיסת עולם הוליסטית במושגים חדשים של הבנת המציאות, שדרכם אנחנו יכולים למזג ולאחד את ההתפתחויות העכשוויות באופן מודע ואחראי, שיאפשר לנו לפתור משברים גלובליים ולבסס מערכת יחסים הרמונית, בריאה ומאוזנת בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין המערכות הטבעיות של כדור הארץ, וליצור עצמאות אנרגטית בכל היבטי החיים. גיאומטריה מקודשת היא מדריך הטרמפיסט לגלקסיה. זוהי מפת הדרך החיונית שאנחנו צריכים וצריכות בתקופה משמעותית זו כדי להתגבר על האתגרים העומדים בפנינו כמין אנושי. זאת השפה האוניברסלית של ההתעוררות האנושית על הפלנטה שלנו. והיא מחברת אותנו להבנה של מה זה אומר להיות יצור אנושי ומה הם הצרכים המשותפים לאנושות ולמערכת האקולוגית שאנחנו חלק ממנה. אחרי שתלמדו גיאומטריה מקודשת ועוד בשפת האם שלכם, החיים שלכם כבר לעולם לא יהיו אותו דבר, אז בואו ונגשים יחד את החלום. הבנת שפת הגיאומטריה המקודשת מעצימה את היכולת שלנו להפנים את הכוחות הפועלים ביקום. במציאות של שינוי מתמיד, הנע באופן נצחי בין זיכרון ליצירתיות ולרתום אותם כדי ליצור אין סוף קסמים בחיינו. אז יאללה, בואו נלמד גיאומטריה מקודשת ביחד, ואני מבטיחה שזה הולך להיות טרנספורמטיבי ומדהים.